לעתים קרובות שואלים אותי מה היה השיר הראשון שכתבת, כאילו שזה חשוב. מה שחשוב הוא שהיום, 50 שנה אחרי, אני עוד כותב. אבל השיר היה ניצנים נירו בארץ, שכולם מכירים. ניצנים נירו בארץ, את זמיר הגיע, את זמיר. היום הנכד הגדול שלי, בנה של סי, הוא כבר בן קרוב ל-14. שהוא הילד קטן, יצא מגן הילדים לעבור לכיתה א', הגננת הזמינה אותי, ביקשה ממני לבוא לנגן, זה היה חג השבועות, ובתוך זה ניגנתי גם את ניצנים נירו בארץ ששרתם קודם. גומרים לשיר, מקצה הגן, קמה לי ילדה בת 4, יפה כמו הכנרת, עם עיניים, עולה על הכיסא הקטן שלה ואומרת לי, סבא של תומר, אתה יודע שאתה שקרן? אז אני אומר לה, איפה שיקרתי אותך? אז היא אומרת לי, את השיר הזה לא אתה כתבת, כתבה אותו הגננת אסתר. ואז ידעתי שמכל 1,000 שירים שכתבתי, זה בטוח ישרוד. ולא בזכותי, אלא בזכות הגננת אסתר ועוד איזה 1,000 גננות שלימדו את השיר הזה את הילדים.